קצת מוגזם, שפטו אותי למוות. ישבתי על כיסא חשמל, נפרדתי מהפרייבט. ויכולתי לפחות להחליף את הכיסאות. כי אומרים בדרך כלל משנה מקום, משנה מזל. היי אוי, אני שואל. היי אוי, אתם עונים. היי אוי, האם זה פר? היי אוי, ולא יודעים. אח שלי אסף בולים, לכן עבד בדואר. היה מחלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר. יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים, והג'וב מיד פותר כי יש סוף לכל דבר. היי אוי, אני שואל. היי אוי, אתם עונים. היי אוי, האם זה פר? היי אוי, אתם לא יודעים. היה לי דוד כזה בטלן שהתעצל לנוח, היה הולך לנמלה, חוזר בלי מצב רוח. הוא היה פחות טיפש, אז ודאי ידע שיש גם תוספת לפתגם, ראה דרכי אבך החם. היי יויה, אני שואל. היי יויה, אתם עונים. היי יויה, האם זה פר? היי יויה, ולא יודעים. סוף סוף לים, תוך שניות הוא נעלם. שניים קפצו אליו מיד, טוב, האם השניים מן האחד? היי אויה, אני שואל. היי אויה, אתם עונים. היי אויה, האם זה פר? היי אויה, הם לא יודעים. היי אויה, אני שואל. היי אויה, אתם עונים. היי אויה, האם זה פר? היי אויה.
חלון הדם הרוח שבתחלת ראש הרם אור קרב אור זורם ישר אל סף הדלת כן, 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 כן לעולם בעקבות השמש לעולם בעקבות האור השמש את יומי רושמת וליבי ציפור לעולם בעקבות השמש לעולם בעקבות האור השמש את יומי שם במרומים הוא הרופא כל חולים
Your affection, hit a skinny on the baby top creation. Consternation equates amazing. From the get, it's on so cute or fading. Right up your wallet, know you ain't hallucinating. Excite your mind, the way the baby picture written. Baby woman up, realizing toss, being trancing. That's when you got me, baby, dancing.
Yalla,
Thank you.